היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. כמו שאפשר לראות, אני ממש רק קמתי ואמרתי די, היום אני מצלמת ולוג כי אני התגעגעתי אליכן ברמות, פשוט אין לי זמן. אתן יודעות, סיפרתי לכן, שיתפתי אתכן שהתחלתי עבודה חדשה ואני עדיין לומדת וכזה מנסה לפתח את עצמי, והיוטיוב זה פשוט כאילו לא מגיעה לזה, אבל אמרתי שאני חייבת. אז אני ממש רק התעוררתי, בואו רגע נכין כוס תה, ואני רוצה כבר על הדרך, אם אני מכינה כוס תה, שתראו את הקומקום החדש שלנו. קנינו להורים של טל לפסח, אנחנו גרים אצלם, למי שכזה לא מעודכן, אז תכל'ס זה מתנה לכולם, זה מתנה לבית, אבל תראו. קומקום של סמג, שהוא ממש ממש יפה, תכל'ס לא שווה את הכסף. זה קומקום מאוד יפה והכל, אבל זה פשוט, אתה משלם על המותג, בואו, אין מה לשלם כל כך הרבה על קומקום, אבל טל ברגע שהוא רואה משהו ונדלק עליו, זהו, אי אפשר להוריד את הבן אדם מזה. אז הוא כן מחמם מים מהר, אז דקה. טוב, אני אחכה שהתה שלי יתקרר ואני בינתיים אפטפט איתכם קצת. אני מקווה שאתן רואות אותי מספיק טוב. קצת חשוך פה. אז קודם כל, השעה 7:30, שתבינו, אני קמתי יקיצה טבעית ב-6:30, כי אתמול פשוט הייתי גמורה מעייפות בערב, היה לי יום ארוך, והלכתי לישון ב-10, משהו כזה, כי לא אמרתי, די, אני הולכת לישון, ופשוט 6:30 כבר התעוררתי. אתמול גם התחלתי את היום שלי סופר מוקדם ב-6, התארגנתי ונסענו לאירוע של SR, שהשיקו אפליקציה חדשה לאבחון האור, ואני בעצם באתי הפעם לא בתור משפיענית, כאילו גם, וגם מהמשרד יח"צ. אז אני כאילו, יש לי שני כובעים, אני גם באה בתור משפיענית וגם מהמשרד. בקיצור, האירוע היה מהמם, ואז מהאירוע המשכתי למשרד לעבוד, ואז מהמשרד הלכתי לחברה שלי שלא ראיתי אותה מלא זמן. כאילו היום יצא ממש ממש ארוך, חזרתי סביבות 8 הביתה, וגם לנהוג, והפקקים והכבישים, וכבר כאילו די חם, אז מן הסתם החום משפיע על העייפות. אז פשוט הגעתי זכותה, באתי, מיד התקלחתי ופשוט נכנסתי למיטה, הייתי טיפה במחשב הזה וזהו, והלכתי לישון. אז היום התחלתי את היום מוקדם, אני גם תכף אראה לכן מה קיבלנו באירוע של SR. אני אראה לכן גם עוד כמה קניות, יש לי כמה דברים מה זה שווים שקניתי, אבל טל עוד ישן, אז זה יהיה קצת יותר מאוחר. אני גם עוד מעט הולכת לטיפול פנים, תראו את הפנים שלי, זה כאילו המצב כבר טוב, אתן לא מבינות מה היה לי על הפנים. זה פשוט היה פצעים, אני לא יודעת ממה גם, כאילו פתאום התחילו לצאת לי וכל האזור הזה, כאילו כנראה זה מהמסכה. שסוף סוף מורידים אותה, אבל גם מהשטויות שאני אוכלת, אני מודעת לזה שאני לא אוכלת כזה בריא, אבל זה אף פעם לא הגיע למצב כזה. אתן כאילו פשוט לא רואות כנראה במצלמה, אבל יש לי מלא לבנים קטנים כאלה, ובקיצור עוד 1:30 אני הולכת לטיפול פנים. אני מקווה שזה יעזור בלי קשר, אני צריכה, כאילו יש לי מלא שחורים על האף וזה, חייבת. אני רוצה גם להראות לכן את הציפורניים שעשיתי, תראו איזה יפה. איזה יפה. האמת שעבר כבר יותר משבוע מאז שעשיתי, אז זה טיפה גדל, אבל תראו את הדוגמה. מצאתי בפינטרסט ובאתי אליה עם הרעיון והיא עשתה לי את זה ממש ממש יפה. האמת שבדיוק החלפתי את הבחורה שעושה לי ציפורניים, כאילו מאז שחזרתי לג'ל, הלכתי למישהי אחת פעמיים. עכשיו, היא עושה סבבה, אני נמצאת במקום די פקוק שאין שם חניות, אז כאילו יוצא שאני גם צריכה לשלם על חנייה, גם על הלאג ג'ל, שהיא לוקחת די יקר, היא לוקחת 110, ואז עם החנייה בתכל'ס זה יוצא 120. 120 זה עוד סבבה, אני מוכנה לשלם 120 אם היא ממש תותחית, אבל היה קטע שעצבן אותי שאני כבר אספר לכן. אבל תכלס יש מלא בנות טובות שלוקחות 100, אז כן חיפשתי מישהי בטווח מחירים הזה של 90-100 שקלים. יש בנות שלוקחות כאילו 140-150, כמובן שכל אחת תיקח כמה שהיא רוצה, אבל לי זה קצת יקר, כל 3 שבועות להוציא נגיד 150 שקלים על הג'ל, זה לא זול. בקיצור, מה שהצלם אותי אצל זאת שעשיתי אצלה, כאילו מעבר לזה שבאמת אני כל פעמיים שבאתי, חיפשתי חנייה וחטפתי עצבים ואני צריכה לצאת לפני, בגלל שאני יודעת שאני צריכה לחפש חנייה. בפעם האחרונה שבאתי, חיכיתי 30 דקות שהיא תקבל אותי, כי הייתה לקוחה לפניי. 30 דקות, לא 5 דקות שאת אומרת, אוקיי, ניחא, היה עיכוב. 30 דקות, את מודעת לזה שאני אמורה לבוא אלייך, אז את יכולה לשלוח לי הודעה, לרה, אני מתעכבת,
בבקשה תגיעי חצי שעה אחרי. אני לא אמורה לבוא ולשבת חצי שעה, כאילו אין לי חיים. זה אנשים שלא מעריכים את הזמן שלי, כשאני מעריכה את הזמן שלהם ובאה בזמן ולא מזלזלת, זה משהו שיכול להוציא אותי מדעתי. אני כבר כאילו התאפקתי. בוא נגיד שאם הייתי צריכה את המילוי הזה, אני הייתי אחרי 10 דקות קמה והולכת, פשוט ידעתי שאני אחר כך כאילו אסתכל על הציפורניים שלי ואני אתבאס ואני אדפק מזה, אבל לא חזרתי אליה יותר. כאילו יש גבול לזלזול, ואני לא אומרת שלא יכולים להיות עיכובים, ואני לא אומרת שהכל תלוי בה. ברור שאם מישהי לפני התעכבה, אז זה נגרר ללקוחות הבאות. אבל רק להגיד, לרע אני מתעכבת, תבואי חצי שעה מאוחר יותר. זה הכל, זה כל מה שאני מבקשת. קיצר זהו, סתם רציתי לשתף אתכן שזה יצבן אותי, ולא חזרתי לשם יותר. ואני ממש התגעגעתי לדבר איתכן ככה, אני חייבת לציין, כאילו ממש. אני, רגע לפני שאני שותה את התה שלי שכבר בטח קר, אני רוצה להראות לכן את שני המוצרים שקיבלנו בהשקה אתמול של אסר. הכנתי את זה פה כי אני רוצה גם לצלם לסטורי. טוב, אז ככה, אז יש שני מוצרים. את המוצר הזה, הסרום ויטמין C, אני מכירה האמת מהסגר הקודם, הם שלחו לנו אותו ואני זוכרת ש... היינו אצל ההורים שלי עם אמא שלי, עם אחותי, כימו שרק נולד, כאילו נסענו להורים להעביר את הסגר כשוואי המצב היה זוי. לא משנה, הסר שלחו לנו את... שלחו לי את הסרום הזה ואני, אמא שלי ואחותי השתמשנו בו, סיימנו אותו תוך חודש ופשוט עפנו עליו ברמות. אז אני אביא אותו לאחותי, כי לי באמת יש סרום אחר שאני משתמשת בו, למרות שהוא היה מעולה, אני פשוט לא רוצה להרבה ולהחליף כרגע. אז אחותי לגמרי זכתה, שצילמתי לה שקיבלנו אותו, עם מה זה שמחה. אז זה סרום ויטמין C מעולה, בעצם להזנה, לשיקום האור, יש בו מלא ויטמינים. אני אקריא לכם כדי שאני לא אצא מפגרת, ויטמין A, ויטמין E, ויטמין C, יש בו שמנים שונים, כאילו באמת הוא היה כל כך כל כך נעים על האור, שאני גם זוכרת שלא מזמן אמא שלי אמרה, הסרום הכי טוב שכאילו ניסיתי זה הכתום הזה שהבאת אז, אז זה זה, ועכשיו כאילו לאמא שלי הבאתי סרום אחר כבר, אז, אז זה אני אביא לאחותי. אני מנסה לפנק את כולם, אתן רואות, כאילו גם אתכן, גם את אמא שלי, גם את אחותי, גם את אמא של טל, שכולן לא יחסר להן, חס וחלילה. והמוצר השני זה תרחיץ קטיפת זהב, לפי מה שכתוב פה על הקופסה, והוא מפחית אדמומיות באור ומסייע בהסרת תמים מתים. זה בעצם מקולקציית הזהב שלהם. תראו, כולם מנצנץ כזה פה, איזה מגניב. את המוצר הזה, האמת שלא ניסיתי, אז אני אנסה לנסות אותו בהמשך. קח לי קצת זמן, כי יש לי המון מוצרים שאני צריכה לנסות. ואני יודעת שאני חופרת רצח, אז אני הולכת לשתות את הכוס תה שלי, ואז אני כבר אתרגם על עצמי לטיפול פנים והכל, ואז אני חוזרת, אמרה לכם את כל הקניות השוות שעשיתי. אין יותר מדי, אבל יש כמה מציאות, אז אני תכף חוזרת אליכם. חזרתי מהטיפול פנים. כן, אני קצת פצוצה, אבל באמת המצב יחסית בסדר לכמות של ה... זבל שהיה לי בפנים. מלא קטנים כאלה, השומנים הקטנים הלבנים האלה, מלא. אני אמרתי לעצמי שדי, אני חייבת קצת לשנות את אורך החיים שלי מבחינת אוכל, כי זה פשוט גומר לי על הפנים. אז עכשיו, במקום לאכול טוסט, עכשיו שהגעתי הביתה ויש לי עוד 5 דקות שיעור בזום, הוצאתי לי דג, ואני הולכת להכין לי דג עם גרובית או עם ברוקולי כזה, משהו קצת יותר בריא, ואני רעבה. אז במקום לקחת חטיף ושקית צ'יפס לאכול עכשיו, לקחתי לי קערה עם קצת טוטים. אז כן, זה לא יהיה קל. סתם, זה לא שאני לא הולכת לאכול עכשיו בכלל חטיפים, אבל אני חייבת טיפה, כי אני פשוט חיה על השטויות האלה. אני לא אוכלת אוכל חם, אני פשוט לא אוכלת, חוץ משישי, שבת, אני לא אוכלת אוכל חם וזה גרוע גרוע גרוע. אז כמו שאמרתי, הגעתי הביתה, טל כבר יצא לעבודה, אז ככה החדר פנוי, אני תכף אחליף מצעים, טיפה כזה להתאפס פה, ואני אראה לכם את הדברים שקניתי. אגב, אני לובשת גופיית סבא פשוטה וג'ינס בויפרנד של פול אנד בר, ושמתי לב שפשוט לא בא לי לשים שום ג'ינס אחר חוץ מהג'ינס עם בויפרנד. יש לי בשלושה צבעים ואני חורשת עליהם, הם נוחים, הם יפים, המחיר שלהם סבבה, הם עולים 170, הם חוזרים כל עונה, אז אם אתן מחפשות ג'ינס בויפרנד מושלם, לכו לפול אנד בר. וזהו, אני כאילו לא בא לי כבר סקיני וגם נהיה כאילו חם, אז בכלל לא בא לך לשים משהו צמוד לי בכל אופן. אז כן, אני מסיימת את הטוטים, מפעילה את השיעור ברקע ובאה להראות לכן את כל הדברים שהתחדשתי בהם. דקה. קודם כל יש פה את הנעליים האלה, אני אניח אותם על השקית כי כבר נעלתי אותם.
פעם, אז הן מלוכלכות. נעליים שרכשתי בסקופ, עכשיו ממש באופנה, כל הסגנון הזה שזה כאילו צמא כזה. וקפצתי לסקופ עם אמא שלי ואחותי, וכל החנות הייתה לכבוד יום העצמאות ב-73 שקלים, שזה ממש ממש שווה. האמת שהיו עוד די הרבה דברים שאהבתי, פשוט היה הרבה אנשים, ולא היה לי כוח לחכות ולמדוד, והיו דברים שכן מדדתי אבל לא היו טובים לי במידה. לקחתי את הקפקפים האלה שנראה לי הם ממש ממש מתוקים. האמת שרציתי לקחת אותם בצבע מנטה, אבל לא היה במידה שלי, היה 8.40, אז ב-39 לקחתי בצבע ורוד. עוד מציאה, רגע, קפצתי לפוקס גם עם אמא שלי ואחותי, ואז ראיתי קיר עם בגדי ים, והאמת שהיו שם דוגמאות ממש יפות, לא כולם, אבל היו כמה ממש חמודים, שגם המחירים כאילו ממש ממש נגישים, ואני אהבתי את הבגד ים הזברה הזה, שיושב סופר יפה. אני לא אמדוד עכשיו, אבל אני אקפיץ פה תמונה, כי מדדתי את זה לסטורי, אם אתן לא עוקבות, זה הזמן. התחתונים, המחיר שלהם 50 שקלים, והחזייה 70, שזה יוצא 120 שקלים לבגד ים, ואם אני לא טועה, היה פריט שני ב-50%, אני לא זוכרת, כי אמא שלי שילמה, אבל נראה לי, כאילו אם זה היה ב-50% פריט שני, אז כאילו התחתון יצא 25, ואני כמעט בטוחה שזה היה על כל החנות, אז זה ממש ממש שווה. הלכנו לשוק לאכול כנאפה בתרשיחה, יש שם את הכנאפה, קודם כל תקשיבו, הכי טעים בארץ בדוק, אני לא יודעת, אני אכלתי בכל כך הרבה מקומות וזה פשוט הכי טעים שם. לא משנה, קיצר, יש דוכנים עניינים ויש מציאות. ראיתי את שתי המטפחות האלה בעשרה שקלים כל אחת, ואני חושבת שזה יכול להשתלב לי בצורה מושלמת באוטפיטים בקיץ, לשים את זה כזה מטפחת על הראש, זה מהמם. הצבעים פה בכלל היסטריים מה שהולך פה. הקפיץ לכם גם תמונה איך ששמתי את זה על הראש בסטורי, וזה ממש ממש יפה, ואני מתה לצאת לאיזה יום צילום ולעשות כזה לוקים מהממים. ועוד שני בריטים, אני לא יודעת אם זה עובר פה, אבל היא איכותית ממש, כאילו היא נעימה והיא מחטבת כזה, היא הפוכה עכשיו, אבל תתעלמו, כי באמת זה, הבנתם את הקטע. ולקחתי כזו גם בצבע בז', גם היא הפוכה. וכל אחת מהם עלתה 25 שקלים. עכשיו, זה חולצות שאני ממש אוהבת בקיץ, אני קונה בזרה כאלה, בסוף עונה, בוא נגיד ב-40 שקלים, ב-30 במקרה הטוב, בתחילת עונה הן עולות בערך 90, 100, 120, והן נחטפות, כי הן באמת יושבות מושלם, כאילו בכלי כל החולצות שריג האלה, מאוד מאוד אוהבת, וכאילו פה זה עלה לי 25 שקלים, וזה נדיר. אני לא יכולה להסתכל על עצמי. והאמת שאני לא אראה לכם כאילו את כל החבילות שיש לי וזה, כי באמת זה לא ייגמר. אבל אני כן אראה לכם חבילה מושלמת שקיבלתי מספרינג. ספרינג עם הקולקציה המנומרת שלהם שהיא היסטרית. יש את זה גם בצבע כזה, אפור שחור, וגם בצבעים חומים, המנומר הקלאסי. אני יותר אהבתי את זה, ו... כל פעם אני אומרת שזה תכשיט והמוצרים כל כך איכותיים שזה מדהים. אז קודם כל יש פה את הנר, הוא ממש ממש גדול, עוד לא הדלקתי אותו, אני מתקפצנת עליו. והניחוח הוא דארק פשן, תקשיבו, הוא נכנס כאילו לטופ 3 שלי, לא נעים לי, כל פעם אני מנסה ניחוחות חדשים וכל פעם הם מצליחים להתעלות על הניחוחות הקודמים, והדארק פשן הזה לדעתי הוא כאילו מאוד מתאים לסלון, לחללים גדולים, כאילו יש לו ריח עשיר כזה של איזה בית מלון, אני לא יודעת איך להסביר את זה, לא יודעת איך להעביר את הריח, אבל אם אתן סומכות עליי ובא לכם לנסות משהו חדש, אני אהבתי ברמות על הריח הזה. ויש לנו פה את הריחן הזה שכמו שאתן רואות הוא כאילו פתוח פה, ויש אותו בגודל קטן יותר ובגודל ענקי, שהענקי כאילו נראה כמו איזה וזה, משהו מושלם. ובעצם הבושם מגיע בבקבוקו הנפרד וצריך לשפוך אותו לבפנים. הניחוח שבחרתי לריחן הוא שמפיין און אייס, זה ניחוח יותר פרשי, באמת מתאים לדעתי לעונה הזאת של הקיץ, של האביב, אבל הוא לא מהניחוחות האהובים עליי, בוא נגיד ככה. אני יותר אוהבת את המתקתקים ואת אל, כאילו זה אני לא יודעת איך להסביר אותו, כאילו הוא מין ריח עמוק אבל הוא לא חזק מדי, אני לא יודעת איך לתאר את זה. אז זה
הוא סבבה ואני אשתמש בו. נגיד, יש לי חברה שזה הריח האהוב עליה, כמה אנחנו אינדיבידואלים כאילו בריחות, מי שאוהבת ריחות פרשים היא תעוף על הריח הזה, אז אני כן יעדיף אותו, אני גם אשתמש בזה, אבל זה לגמרי כאילו לוקח. וכמובן שיש לנו את ההנחה, ההנחה הזאת קבועה כרגע, יש לנו 10% על כל האתר, כולל כפל מבצעים, כאילו אם יש משהו במבצע, גם על זה יש לי 10%, קוד קופון לרה 10, אתן יכולות להשתמש בו, זהו, אני ממש כאילו התאהבתי בקולקציה הזו, זה כל כך יפה. אז זהו, זה ככה חבילה שכן רציתי להראות לכן, למרות שיש לי עוד מלא חבילות, יש לי חבילות מקיקו שלא הראיתי לכן, מאצטי, ממק, כאילו מלא מלא, אבל אני לא רוצה להמיס בוולוג הזה, ואני חושבת גם שאני אסיים את הוולוג פה, כי כן רציתי כזה לקפוץ ולהתעדכן איתכן ולהתעדכן אתכן מה קורה איתי, ואני באמת אשתדל לצלם כמה שיותר סרטונים, אבל אני מנסה, אני לא מספיקה, באמת. אם בא לכן כן לראות את החבילות האחרות שקיבלתי, שאני אראה את זה בוולוג הבא, אז תכתבו לי למטה, ובכללי תכתבו ותגיבו, אני יותר מאשמח. זה מאוד מדרבן כשאתן מגיבות ונרשמות לערוץ, להמשיך להתקן אותו וכן למצוא את הזמן לצלם סרטונים. זהו, אז אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.